לאחר 55 שנות פעילות אוניברסיטת תל אביב היא הבחירה מספר אחת של הסטודנטים בארץ, אבל לא פחות חשוב הבוגרים שלנו הם הבחירה מספר אחת של המעסיקים. 29,000 הסטודנטים שלנו כוללים 800 מכל ארצות העולם, וכולם לומדים ב-125 בתי ספר וחוגים ברחבי הקמפוס. ויש אפס מקומות חנייה, אז תתפסו מקום מוקדם. יש לנו 970 חברי סגל בכיר, 1,400 רופאים חברים בפקולטה לרפואה ב-17 בתי חולים ברחבי הארץ. אגב, 25 תרופות חדשות שהתגלו באוניברסיטה מפותחות ממש עכשיו. זה ישאיר אותנו במקום הראשון במספר הפטנטים המוגשים על ידי אוניברסיטה בישראל. יש לנו 19 אגודות ידידים ברחבי העולם. זה קצת יותר ממספר החברים שיש לנתן ממדעי המחשב בפייסבוק, אבל הוא עוד עובד על זה. את מרבית העבודה אנחנו עושים ב-128 מכוני מחקר וב-400 מעבדות. זה מאפשר לנו להתמודד עם העומס של 3,500 מחקרים בשנה. אנחנו אחראים ל-4,000 פרסומים מדעיים לשנה. זה שם אותנו במקום הראשון בכמות המאמרים וגם באימפקט המחקרי שלהם. לא נתן, לא האימפקט הזה. בחמש שנים זכינו ב-183 פרסים בינלאומיים לקולנוע. בין הבוגרים שלנו היו כבר שני מועמדים לאוסקר שנתיים ברציפות. אין צורך לקום, תודה. יש לנו 3,630 צמחים ובעלי חיים בקמפוס, לא כזה עוד אין לנו, וגם אוסף של 3 מיליון חרקים באוספי הטבע הלאומיים שלנו. זו אותה כמות של באגים בפרויקט הגמר של נתן, אבל הוא עובד גם על זה. 61 חתולים מסתובבים בקמפוס, אבל הם לא מתקרבים למטבח של אחת מ10 הקפיטריות שלנו. לא, באמת. נתן עוזר לנו איתם, הם ממש אוהבים אותו. חוץ מזה, בחנוכה האחרון הקפיטריות היו עסוקות מאוד בלתגן 5,000 סופגניות. אם מישהו מהסטודנטים מחול שואל מה זה חנוכה, אנחנו מסבירים שזה חג מקסים, בו היהודים ניצחו את היוונים ואכלו 5,000 סופגניות. כן, יש לנו 14 תוכניות לימוד בינלאומיות, 18 אם סופרים את אלו שהולכות להיפתח בקרוב. לסטודנטים מחול 300 ימי שמש בשנה זה לא מובן מאליו. הסטודנטים שלנו תורמים 300,000 שעות לקהילה כל שנה, וכשהם לוקחים הפסקה הם יכולים לקפוץ לאחת מ4 הבריכות שלנו, או למצוא 5 דקות לחוף הים. כן, נתן, יש כאן ים, תל אביב מדורגת בין 3 הערים הכי כיפיות בעולם. אוניברסיטת תל אביב. אתם יודעים, אוניברסיטה רגילה כזו.